שלום לכולם, כאן זה וואם טיווי. אני הולך לעשות תחרות שכולכם מכירים, הסוכריות המגעילות. אם אתם חושבים שרמיתי, אתם טועים. אני רק לקחתי את היד ושמתי בשקית אחרת. אבל אם ראיתם, צדקתם. הסתפרתי. אוקיי, אני לא רוצה לעשות מזה בגדיל, אז פשוט בואו נתחיל. הנה, יש לי פה את השקית. לקחתי יד שלמה. יש פה בפנים, אם אני יכולה להראות לכם. הנה למשל אחת, זה השנייה. אני לא יודע מה תאימו מה לא, אני איתם חלק, את כל השקית, זה יותר מדי. אבל אני אוכל חלק. הנה הראשון, יצא לי את הצהוב הזה. אני לא יודע באיזה טעם זה, אז בואו ניתם. יש לי טעם חמוץ וטעם בננה עם לימון ועוד משהו מגיל. אז אל תטעמו את זה, הוא לא שווה לכם. אז זאת אומרת, אם אתם חושבים שהבאתי מים, לא, אז איך עליי, אני חייב לבוא את זה. הנה, לקחתי עוד אחד לבן עם כתום. עוד כמה צבעים, אבל טעמתי את זה, אז פשוט בוא ניתן. אני הולך לטעום באמת לי חמש, חשבתי על מספר חמש, אז בוא ניתן. מגיל, אל תאכלו את זה, מגיל. וואי, אתם מביאים מים משהו, אוף. אתה מודם, אני הולך לקי. אוף, איך יש לי עוד אבא בצד? אוקיי, לא שווה לכם לצום את זה. אוף, יש לי עוד אבא. למדתי על לא אסתכל, אני לא יודע מה אני בוחר כאן. אוקיי, יצא לי בצבע אדום, מקווה שזה כן יהיה טוב. לא כמו קדם, גיל. אז, מולדם? הלאה. עכשיו, חריף. אוקיי, אין לי עליי. ראיתי שלושה, אני נשאר עוד שתיים. אתה זו יוצא, זה מגיל. אוקיי. אוקיי, אין לי כוח לחמש, אבל אז, אמנם זה היה סרטון קצר, אבל אני לא יכול יותר, אני עוד שם עקי. אז כאן נגמור את הסרטון, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לי סאבסקרייב ולייק. אני יודע זה היה קצר, אין למה, אבל אני עכשיו לחיים כדי שתראו ש... לא, אוקיי, אין לי. ביי!